פלא היא לא עושה לי עניינים, איזה פלא היא ואני סופרים שנים. מה הפלא שרוצים אז משתנים? מה הפלא כששרים יהיו זמנים? הנה זה בא, הנה זה בא, הנה סיבה, סיבה כל כך טובה למחשבה. הנה זה בא, הנה זה בא, הנה סיבה, סיבה כל כך טובה לאהבה. מזל לחדי וינאי המקסימים לנישואיכם הרבה בריאות, שמחה עם הילדים והצלחה בחיים. מזל טוב! מזל טוב למנהל המצטיין וינאי האהוב. חדווה וינאי. ינאי וחדווה. חדי וינאי יקרים. המון מזל טוב. שתהיו תמיד מאושרים. אושר, בריאות, הצלחה, שיהיה לכם הכי כיף בעולם. אושר ואושר. הנה זה בא, הנה זה בא, הנה סיבה, סיבה כל כך טובה למחשבה. הנה זה בא, הנה זה בא, הנה סיבה, סיבה כל כך טובה לאהבה. דיצה וחדווה אהבה. מזל טוב לחדי וינאי. שיהיו לכם חיים מאושרים, שמחים, בריאים, הרבה שמחה, הרבה בשורות טובות, הרבה נחת. לאהוב אחד את השני, לפרגן אחד לשני, לוותר אחד לשני. שתהיו בריאים, שמחים. זוגיות נפלאה והרבה הרבה בריאות. וחתונה שמחה מאוד. בריאות איתנה ונחת. מאחלת לכם כל הטוב שבעולם. בריאות ואושר ואהבה. ותמשיכו לגדול ולצמוח. מזל טוב ענק לכולם. שיהיה לכם חיים מאושרים. אוהבים אתכם. רק אהבה ושמחה ואושר ונחת מהמשפחה הקיימת שלכם ובמשפחה שאתם מקימים. ותשרור ביניכם אהבה, הבנה, כבוד הדדי. ושנזכה לחגוג הרבה אירועים משמחים ביחד, כל המשפחה. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. שאל את הילד הכת שיצא עם אבי ברחוב לטייל, מתוק לו ולו רק בגלל אותה סוכריה על מקל. ראו גם שואל אל הכרם נכנס מן הבוסר חמד ענבי, מתוק לו מתוק לו מתוק לו מתוק לו מתוק לו מתוק לו ולו רק בגלל שהם כמו מים גנובים. אז הנה אנחנו נפגשים למפגש השבועי שלנו, והשאלה שנשאל, האם אנחנו מרוצים? האיך? המדוע? יאנוש, חלי, תתפנקו, שיהיה לכם טפטוף כל החיים, ואני מוסר לכם אהבה ענקית, יאללה תתפרעו!
עד היום אני זוכר את היום שנפגשתם. זה היה מסיבה פרטית בתל אביב. זה עלה 80 שקל כניסה. ינאי, ביקשת הנחה כי אתה לא שותה אלכוהול, אבל לא נתנו לך. ליד הבא הצלחתי לשכנע אותך לבוא, לשתות איזה משהו טיפה אלכוהול, שהיית אבסולוט עם חמוציות, ו5 דקות אחרי פגשת את חדי ותראה מה קרה. המון סקס, בריאות, אושר, וילדים שמחים וחמודים. אמן. אני וילד גדלנו מעיניי, הוא היה מכיר אותנו. הוא היה מרביץ לכולם, הוא היה רק כזה, היה כיף איתו. בשלב מסוים חל בו שינוי, לרעה. הוא פתאום נהפך להיות בן אדם טוב, מחייך, חרוץ, אדיב, רואה את העולם באור, לא מכה אף אחד, לא מרביץ אף אחד, אוכל נבטים, בוטנים, שיריות של סלט, כל מיני דברים כאלה. חברות שלי ושל ינאי, המון שנים. אני עוד זוכר שעשינו לך את הסרט לבר מצווה, שמה שתלשת את הטבעת של הסל, וזהו, וואלה חדי, תהני, יש לך אחלה בחור. מאחל לכם הרבה בריאות, אושר, נחת, הרבה הצלחה, הרבה הנאות. שיהיה לכם חיי נישואים הכי טובים שרק אפשר, תהנו אחת עם השנייה. מאחל לכם עוד הרבה שנים של אושר, אהבה, בריאות וזוגיות מוצלחת. אני רוצה לומר לחדי שינאי הוא בחור מדהים, אני מכיר אותו המון שנים, ואני חושב שזכית מאוד מאוד, ובאמת שיהיה לכם רק מזל טוב וחיים מאושרים ביחד. ינאי וחדי, שיהיה לכם המון מזל טוב ובהצלחה. מזל טוב, ינאי וחדי. בהצלחה בהמשך הדרך המשותפת. שיהיה בכיף, באושר, הרבה שמחת חיים, אהבה. בהצלחה בבניית ביתכם החדש, שיהיה המון בהצלחה, אנחנו אוהבים אתכם מאוד מאוד. ובתור הבנקאי האישי של החדי, אני מאחל לך הרבה מאוד כסף ובריאות. המון מזל טוב. כמה נהנינו להיות איתכם ואנחנו מקווים שנתראה בקרוב. שולחים לכם הרבה יכולים לאושר ובריאות, שתהנו את החתונה ואת החיים. מברכים ומאחלים שביום זה בעומדכם מתחת לקופה תבקשו בתוככם שביתכם יתמלא תמיד באהבה, שתהיה לכם חתונה שמחה ומאושרת וחיים נהדרים ביחד. אני מאוד מתרגשת בשבילכם, שיהיה המון מזל טוב. ינאי וחדי, מזל טוב. מזל טוב ינאי וחדי, מזל טוב ינאי וחדי. היי! שיהיה לכם הכי כיף בעולם. מאחלים לכם מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. שלום לינאי וחדווה מקסימים.